תחתו סתום. וואן. תשבו, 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 שחקו את הרגועים. אני אפתח שתי כסף. שגע! שלום, שלום, כבוד ראש העיר. שלום. נעים מאוד. נעים מאוד. שלום. שלום, בוזי. שלום, ראש העיר. נעים מאוד, נעים מאוד. שלומכם. מה שלומכם? אהלן. נעים מאוד. בואו תעמדו ליד החלון, אם אפשר? כן. בואו תזיז את השולחן, בבקשה, הצידה. פה גם נשכבנו, ממש, ממש מלחמה נשכבנו. ניצלנו בנס. ניצן. תעזור להם בכל מה שהם צריכים. בטח, בטח, באמת, הכל. תסתכל לפה, חברים. רק לראות את החלון ברקע. לא להסתיר את ראש העיר. אדוני ראש העיר, אתה יודע, דובר באחת הלהקות המצליחות בירושלים. חבר'ה, תסתכל אליי, בבקשה. יופי, יופי. תנו לי שאני אראה את החלון רק. יופי. כבוד ראש העיר, אתה יודע, אנחנו להקה מאוד מצליחה בקרב גילאי 25-35, קהלים שאתה... סליחה, אחת רגעות, שנייה. כן. כן. תעבירי לי, כן. כן, בסדר, אני כן, אני אקבל את השיחה. Yes, Jennifer? Hi, Jennifer, yeah. Yes, this is the mayor speaking. Hello, yeah, please. What's going on?